שלום, היום אני הולך לעשות אנבוקסינג לגזר. זה הרגע הגיע בדואר ממגבול. גזר טרי, חדש, עטוף. עלה לי בסך הכל $23. משלוח היה חינם. טוב, ובואו נפתח. אני אביא את הרולר הקטלני שהזמנתי מדיל אקסטרים. שנייה. אני פשוט אוכל סוכרה חמוצה. שנייה. וואי. בואו נבדוק את המוצר, את האיכות. ככל הנראה גזר טרי, רטוב וטעים מאוד, כאילו שהוא שטוף למרות שאף פעם לא הוצאתי אותו. חדש. בואו נבדוק מה עם שאר החברים שלו. כן, נראה טעים, באמת דורש ביס. טוב, אני צריך ללכת להכין סלט גזר, אז כל מי שרוצה אני אשים את הלינק שתוכלו לקנות גם גזרים. כפי שאתם רואים, אני אשב רק ככה פשוט שלא יקלו לי הגזרים. מוצר שווה מאוד, איכותי, האיכות של השקית, איכות של הגזרים. תכף אני הולך להזמין גם בייקון ורצועות חזיר יבשות. אז כל מי שרוצה אני